רוב האנשים מתמודדים לא עם פחדים קיצוניים כאלה, אלא פחדים הלחצים היומיומיים, כן? פחד מפיטורים, פחד מרעיון עבודה, פחד ממוסד הנישואין, פחד מנהיגה, אין ספור אתגרים ולחצים. בוא ניקח רגע איזשהו מודל במצב הקיצוני הזה, נעשה לתת איזשהו טיפ לצופה, לצופה שיושבת בבית, להתמודד טוב יותר עם פחד. כי אדם מקבל בשורות מלחיצות מפחידות ב-SMS, במייל, בוואטסאפ, מאנשים, מה מומלץ לעשות? קיבלתי עכשיו בשורה שהיא מלחיצה אותי. אוקיי, יו, אני לא יודע מה לעשות. מה העצה? ברשותך אני אגיד שעוד פעם דגש על ההכנה, רפואה מונעת היא הרפואה הכי טובה. אבל once הגעת לרגע האמת, אז מה שאני מציע לעשות באותו רגע זה להשתדל לזכור שהתחושות שאתה חווה זה תחושות לגיטימיות, כלומר להכיר בהן, להכיר ולהבין מה אתה חווה, לא להיות על מנגנון אוטומטי, לא לעלות לאיזושהי מין, כמו שאתה קורא לזה, אוטובוסים שחורים, כמו אוטוסטרדה כזאת, ולהתחיל לפעול אלא להבין, אני לפעמים אני נוהג ומישהו חותך אותי, ואתה יודע, פתאום אני מרגיש את האדרנלין. ואני אוהב באותו רגע לשהות בתוך הרגע הזה של הכעס. אני אוהב לשהות בתוך הרגע של הכעס ולומר לעצמי, וואו, אתה ממש כועס כרגע. אני לא מנסה להירגע באותו רגע. קודם כל, להכיר במה שקורה איתך. זאת אומרת, האתגר הוא האוטומט שלנו. כן. האוטומט חוטף לנו את שיקול לדעת, את הבחירה, ואנחנו פועלים באינסטינקט הלא טוב. אבל, אם אני מבין אותך נכון, אני צריך להיות מודע לתחושות שלי. כן. פשוט להעלות אותם אל סף המודעות. זאת אומרת, אני כרגע מפחד וזה לגיטימי. מאשר לנסות להתכחש לרגש הזה, ואז הוא אולי מתעצם אפילו יותר. כן. זו הכוונה? והשלב השני הוא לקחת את האנרגיה הזאת. קודם כל, אנחנו מביאים אותה ממעמקי תת ההכרה. כי כשאנחנו על אוטוסטרדה, זה הפחד הזה, אני מדמה את זה למפלצת. מפלצת, אם אני אגיד לך עכשיו, שומע, יש לך פה מתחת איזה תנין ענק. אתה תפחד. אבל אם אני עכשיו מביא את התנין הזה לפה, ויש עליו פרוג'קטורים, אני אומר, ואתה מסתכל עליו, אוקיי. לא קצה, קטה. תת המודע ניזון, הרי, ממה? מהחושך. החושך זה קוד ויזואלי למציאות פנימית. וכאשר אנחנו מביאים אותו, מעלים אותו על כס המודעות, אז אוטומטית הוא מתפוצץ. שלב שני, זה לקחת, זאת אנרגיה, כן? החוק הטרמודינמיקה קובע שאנרגיה לא נעלמת ולא נוצרת, היא מתגלגלת. האנרגיה קיימת, אנרגיית הפחד הזאת, אתה לוקח את האנרגיה הזאת ועכשיו היא ככלי ביד היוצר, אנחנו יכולים לעבוד איתה. אתה אומר, מספר לעצמך, אני רוצה לקחת את, עכשיו רבתי עם חבר, אני רוצה לקחת את הכעס הזה ולהשתמש בו ככוח להתקוממות. התקוממות כלפי מה? כלפי האדם? לא. כלפי דברים אחרים בחיים. אולי, מתוך קישור לכאב, מה שאתה מלמד, אנחנו לוקחים את הדבר הזה ועכשיו אתה תוכיח לעצמך, שאתה עוד יותר טוב ממה שאתה חושב. אני רוצה לקחת את האנרגיות האלה, את הפחד הזאת, את הפחד הזה, ולעבוד איתו ככלי עוצמתי, שידחוף אותך כמו מנוע אנרגיה. אנרגיית הפחד היא אנרגיה מטורפת. לנסות למחוק אותה, לדעתי, זה עוול. אז אנחנו מודיעים לעצמנו שיש פה אנרגיה עכשיו שמסתובבת סביבי ברדיוס שלי, ועכשיו אני בוחר מה אני עושה איתה. אם במקרה של הנהיגה, אני לא כמובן נותן גז ומנסה לחתוך אותו, אלא אני יכול אולי לקחת את עצמי ולנהוג בצורה מתויקת יותר, או אני משמר את האנרגיה הזאת לאימון שיש לי אחרי שאני מגיע ליעד, ואני מתחיל לרוץ. תשמע, זה מזכיר לי, אתה פעם איזושהי משימה ביתית, שמאוד מאוד התעצלתי לעשות אותה, ומיד הקול של הדחיינות אומר לי, עזוב, מחר. ניסיתי להילחם, היה לי אתגר גדול מאוד של עצלות. ופשוט לא שמתי לב לזה, אבל נכנסתי, נזכרתי פתאום באיזשהו משהו שמאוד מאוד הכעיס אותי בעבר. אנרגיית הכעס היא גם כן מאוד עוצמתית. ופתאום ראיתי שכנראה הרבה מאוד דם זרם לידיים, תגובת הילחם או ברח. כל המערכות החלו לפעול מהר יותר, ואז התאתי את האנרגיה של זיכרון הכעס אל אותה משימה. פשוט טקטקתי את הדברים, הייתי בהלם מעצמי. זה מדהים מה שאתה אומר עכשיו. יש איזשהו אירוע, אדם בעצם נקלע לאיזשהו פחד ופועל על אוטומט. אם זה רעידות בידיים, זה צעקות חוסרונים או החלטות לא טובות. אבל פה אתה צריך בעצם לפתח סוג של מודעות, ככה, זה מה שאתה אומר בעצם, ולומר, קודם כל, בוא נשים לב לתחושות ולומר, אני חווה כרגע פחד. כן. בעצם, עצם זה שאני מודע לזה, לא פועל על אוטומט, שמנסה להטביע את זה, להבריח את זה, להסיט את זה, לא מפתח איזה מין אסטרטגיית פחד, אסטרטגיית בריחה.
אלא אני כרגע חווה פחד. כשאני אומר את זה, אני בעצם תופס במודעות את התנועות הרגשיות הללו, הן בעצם פוחתות. ואז האנרגיה שנשארת, אני בעצם אומר, אוקיי, בוא נעשה בשימוש. ילחם, ברח, בצע את המשימה, נפעיל אסרטיביות, נחסל את הדחיינות. או... עכשיו, כל זה מוסבר בצורה מסודרת, שלב אחרי שלב, עם כל ההקדמות. בספר הזה, המדריך השלם לשימוש בפחד? כן. אוקיי. שם אני מרחיב, אנחנו באמת, זה ממש די... מאחר שמנגנון הפחד הוא, אני קורא לו טבו מסוים, אנשים מפחדים לדבר על הפחד. אז צריך הרבה הקדמות, צריך לשבת בניחות. הספר גם, יש לו הרבה הומור. כלומר, אני דווקא מקליל את האווירה שם. ועוד הרבה אספקטים על הפחד שאנחנו... זוויות אחרות על הפחד, לדוגמה, הפחד הוא אינדיקציה מדהימה לזה שאתה לקראת פריצת דרך. הפחד הוא כמו, הוא מאותת לך. אם אני משקיע במניות עכשיו בסיכון גבוה, התשואה יכולה להיות גבוהה. אם הסיכון נמוך, תשואה נמוכה. הפחד מאותת לך הרבה פעמים, אתה לקראת פריצת דרך. אם אתה עומד על גג בניין ומפחד, זה לא אומר שאתה לקראת פריצת דרך, זה אומר שאתה כנראה לקראת פריצת דיסק. אבל שים לב, הפחד מאותת לך, אני אוהב הרבה פעמים לקראת פרויקט חדש בחיים שלי, אני אוהב לקבל את הביקורות החיצוניות, ואני מתחיל לפחד. אני אומר, מה הולך פה? רגע, למה אני מפחד? וואו, יש פה פריצת דרך פוטנציאלית, אני צריך להיות מודע לזה.